שבכיכר המדינה בתל אביב יש אומנות? ואומנות מצוינת דרך אגב. סליחה, דולצ'ה גבאנה זו אומנות נהדרת. דולצ'ה גבאנה יחלקו עלייך רבים מעמיתה למקצוע. דולצ'ה יותר, דולצ'ה גבאנה קצת פחות, אבל בכיכר המדינה אנשים חושבים שיש רק חזיות ב$1,000 וטישרטים ב$2,000, אבל יש גם גלריה מצוינת בשם טרייב שפתחה שם את המקום החדש שלה, מציגים את האומן ראובן תשרי, ולהגיד לך משהו, התרגשתי. אני רואה 30 תערוכות בחודש, מזמן לא ראיתי תערוכה שריגשה אותי. אתם לא תאמינו, כל העבודות שאנחנו רואים כרגע של ראובן תשרי עשויות ממאות ואלפי חיילי צעצוע וצנחנים מפלסטיק, מדבקות של סופרמן ומדבקות של פרפרים ושל כתובות קעקע. זה גאונות. עכשיו, כשאת נכנסת לתערוכה, את רואה כמו חלונות של מטוס, שאת רואה את ניו יורק מתפוצצת, הנה זה תקריב. את רואה את ניו יורק כל הבאש, את מגדלי התאומים מתפוצצים, ורק כשאת מתקרבת, זה מה שאת רואה. צבע מרוח עם מאות ואלפים וגם זה נמכר במאות מיליוני דולרים? זה נמכר לדעתי בעשרות אלפי שקלים לתמונה, אבל אם אני טועה, אז אני מקווה שלא ייכנסו עליי. כהשקעה הוא מצוין, אני חושב שאם היה לי, אתה באמת שואל, אם היה לי כסף זמין פנוי, את העבודות של אני הייתי קונה, אני מאמר עליו. אני חושב שראובן תשרי הולך להיות אחת ההבטחות הגדולות של השנים הבאות. אני יכולה אפילו לעשות עדן אהבה את פנייה העבודות שלו. מאוד. אז זהו, בדיוק רציתי לשאול אם אני יכולה לעשות פנייה נרגשת למר תשרי כאן, ראובן, ולהגיד לו שאני כל כך אוהבת את עבודותיו, שא' אני אלך לראות את זה כמובן, ואם יש לו סתם נגיד איזה